שלוש שעות לפני המשחק ובכיכר המרכזי של זאגרב התחילו לאסף אוהדים. Who do you think will win? Surely Croatia, yeah. It's no question. Whatever happens, we'll celebrate tonight. אנחנו בטיול מאורגן, עזבנו את הקבוצה והגענו מסלובניה לפה במיניבוס, רק בשביל להיות פה באווירה המחשמלת הזו. עשרות אלפים הצטופפו בכיכר, עוד רבים מסביב, מחכים לסנסציה. We're gonna celebrate! Croatia champion. מי האמין שהנבחרת הזאת תגיע רחוק כל כך? קרואטיה היא אומנם מעצמת ספורט, אבל להביס את ארגנטינה, להדיח את האנגלים ולפגוש את הצרפתים בגמר, גם בחלומות האוהדים כאן לא האמין. בעמדת העיתונות נמצאים הספרדים, הטורקים, האיטלקים, וגם עיתונאי מברזיל שראה את החגיגות והלב נצבט. We were all disappointed to not be celebrating today, but I think most Brazilians now want that Croatia will be the world champion. מחצית הראשונה נתנה את האות. הצרפתים אמנם הובילו, אבל הקרואטים לא ויתרו. מחצית במשחק 2-1 לצרפת, ומה עושים הקרואטים במחצית? שרים. הם מאמינים כאן שעוד 45 דקות הם יצליחו להפוך את התוצאה ולהיות, למרות הכל, אלופי העולם. זה השער ששובר את קרואטיה. אבל זה לא הספיק. צרפת הייתה חזקה מדי, קרואטיה עייפה מדי, ובשריקת הסיום, אם ציפיתם לאכזבה של האוהדים כאן, אז בדיוק ההפך. Croatia right now, and the second place is unimaginable for us. After so many years, we're here. We are such a small country, and this is it. We are very proud of them. קרואטיה רק בת 27, רק 4 מיליון תושבים, אבל אין כמעט הישג ספורטיבי שלא השיגו. כולם, אולי למעט הבחור הזה, המשיכו בחגיגות. ככה זה נמשך אל תוך הלילה. גם 3 שעות אחרי הפסד מבחינתם, עדיין ממשיכים לחגוג. זה לא סתם להגיע למקום. יום חזרה הנבחרת לזאגרב וקיבלה שוב את הכבוד שמגיע לה. בשביל הקרואטים יש הישג טוב ממקום שני במונדיאל, והם יודעים שהוא עוד יגיע.